קודם כל לגבי נגיף הקורונה, שבאמת אנשים מודאגים מזה, אני האמת לא מודאג מזה בכלל. אני אגיד לכם למה אני לא מודאג. התאריך שאדם הגיע הזמן שלו ללכת מן העולם הוא קבוע. אף אחד בעולם לא יכול להקדים אותו או לאחר אותו. לכל אחד בעולם שלנו יש תאריך שהוא נולד בו ותאריך שהוא אמור לעזוב את העולם. כשאדם עוזב את העולם, הוא הולך לתחת כנפי השכינה לבורא עולם, הוא סיים את התיקון שלו. אף נגיף בעולם לא יכול לקרב בסנטימטר את מה שגזר האלוקים, ולא לאחר את מה שגזר האלוקים. מה שהוא רצה, זה יכול להיות חס ושלום מנגיף, ויכול להיות מדברים אחרים. אנחנו צריכים לעשות השתדלות, כלומר, אם אמרו לנו לא להתקרב לאנשים מסוימים, לא ללכת למקומות מסוימים, אז לא נלך לשם. אנחנו נעשה מה שהרופאים אומרים. אבל אתם נמצאים בידיים הטובות ביותר בעולם, בידיים של בורא עולם. ומה שהשם עושה בעולם זה לטובה. מחשבה יוצרת מציאות. מחשבה יוצרת מציאות. מחשבות טובות יוצרות מציאות טובה. מחשבות רעות יוצרות מציאות רעה. מי שמפחד וכל הזמן דואג שהנה יבוא לו חס ושלום דבר רע, הוא מביא על עצמו דברים רעים. וזה כתוב מפורש בגמרא, את אשר יגורתי יבוא לי. כלומר, הכוח של המחשבה של האדם יכולה להשפיע עליו דברים טובים ויכולה להשפיע עליו דברים רעים. אתה בוחר מה אתה רוצה ללכת. אתה בוחר, אתה שליט במחשבה שלך. אני לא יודע, אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אני לא יודע מה יהיה בעתיד שלי. אבל אני יודע מה היה בעבר שלי. בעבר שלי, אני ואתם היינו בידיים הכי טובות בעולם, בידיים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. באותם ידיים אוהבות, שהוא נתן לכם חיים, הוא נתן לכם פרנסה, הוא נתן לכם בריאות, באותם ידיים טובות אתם תהיו גם מחר, עם נגיף קורונה ובלי נגיף קורונה. אל תפחדו מזה, מחשבה חיובית יוצרת מציאות. לי לא יקרה כלום. למה? ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. La ligne d'écoute ToraBox, c'est une équipe de thérapeutes et coachs bénévoles à votre disposition chaque jour pour vous écouter et vous aider à surmonter votre difficulté. Problèmes de couple, solitude, dépression, violence, harcèlement. Vous n'êtes plus seul, nous sommes là. La ligne d'écoute ToraBox, un service unique, gratuit, pour vous. Depuis la France au 01 80 20 5000 et en Israël au 02 37 41 515.